היום בעולם חיפוש העבודה התחרותי יש צורך בעזרה של גורמי תמיכה. כשאדם עם מוגבלות יפנה לגוף היכול לסייע, ייתכן ויתקל בחסמים כגון חששות, חוסר נגישות, היעדר זמינות, אם ביצירת הקשר ואם בתהליך עצמו, או בסדנאות התעסוקתיות השונות. אחת הבעיות בתהליך הליווי נוגעות לזמינות ומהירות התגובה של המלווה התעסוקתי, שהן קריטיות בעולם העבודה המודרני. ההתנהלות המוכרת של הקשר הפיזי בין הגוף המלווה לאדם עם המוגבלות לעתים מעכבת, פחות נגישה ומקשה על קידום האדם עם המוגבלות. ולכך השפעה שלילית על תחושת הביטחון ויצירת קשר מקדם. אנחנו בחברת מקשיבים נט ראינו לנכון לספק מקום ייחודי, נגיש, זמין ומהיר, שיוכל לקדם את השיקום לעולם העבודה במאה ה-21. האדם פונה אלינו מביתו המוכר והנוח ומקבל את התמיכה, ההכוונה והכלים כדי לקדם את המטרות התעסוקתיות שלו. התהליך והעבודה בעולם האינטרנט מאפשרים גם לאדם עם המוגבלות וגם למלווה לבנות תוכנית מטרות ויעדים אישיים המשותפת אונליין למעקב ישיר על התהליך. אנחנו מאפשרים לאדם עם המוגבלות תמיכה אישית וקבוצתית באמצעות כלים טכנולוגיים שונים המותאמים באופן אישי ללקוח. אנו מעבירים סדנאות צ'אט תעסוקתי קבוצתי המספקות גם תמיכת עמיתים ללא קשר למקום בו האדם נמצא וגם ללא תלות בזמן מסוים. המלווה עוזר באופן אישי דרך טכנולוגיה אינטרנטית לאדם עם המוגבלות בלמידת שוק העבודה, אופן יצירת קשרים דרך האינטרנט עם מעסיקים פוטנציאליים, ביצוע סימולציות לרעיונות עבודה ובניית קורות חיים מתאימים, כניסה משותפת לאתרי דרושים, בדיקת פרופילים של חברות וחשיבה להתאמה אישית לתפקיד. אם קיים צורך, המלווה גם נמצא אונליין עם האדם עם המוגבלות, בדרך לרעיון או לאחריו, ועוזר לקדם את הביטחון העצמי של האדם וליצור מוטיבציה לאקטיביות ועצמאות.